אני נמצא בטויוטה קורולה 2011. הבעיה של הטויוטה קורולה, בשביל זה אני מגיע פה בעצם לעלייה של חניון, עלייה יחסית חד. אני בטויוטה קורולה 2011. מה שבעצם היום אנחנו באים זה לחזק את האנדברקס. מה שקורה, מרים האנדברקס עד הסוף, הפארקינג נשאר במקום, ניוטרל, הרכב זז טיפה, מתחיל להידרדר. בכלל אם אני אשים על רוורס, עכשיו אני על רוורס ואנדברקס למעלה, הרכב יזוז לגמרי. לא בריא לו, אז אני משאיר אותו, אני לא אעשה את זה הרבה. מה שצריך לעשות היום זה לחזק את האנדברקס, תכף נראה בדיוק איך אנחנו עושים את זה. פה תכלס מה שצריך, ספציפית באוטו הזה, אבל כל מקרה לגופו. יש אפשרות פה להוציא 4 ברגים מלמטה. בהתחלה הוצאתי, אבל אז בסוף ראיתי שלא צריך. ואז להוציא את כל הקונסולה בעצם. מה שאני עושה בעצם, פותח פה, את זה כאן. הכנסתי פה את הלום בצורה כזאת, הרמתי, ובעצם הרמנו הכל. וזה הבורג שאנחנו מחפשים. הבורג הזה הוא בעצם אחראי על המתיחה של הכבל, הנה זה הכבל. הוא בעצם אחראי על המתיחה. ניתן לו חיזוק לאט לאט. אנחנו צריכים להגיע בין 7 ל-9 קליקים. לפני שאני מתחיל את המתיחה אני רק אראה את הקליקים. כאן יש לי בערך 10 קליקים. אני רוצה להגיע למצב של 8 קליקים נניח. אז הנה נעשה 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. בגדול ב7 קליקים הוא אמור כבר להיות כאילו חזק ממש. בין 5 ל-7 אפילו. מה שאני עושה עכשיו בעצם, אני אשחרר את הבלם יד. ואז עם בוקס ה-10, העמוקה, עדיף. אני בעצם מגיע לבורג ונותן לו מתיחה כל פעם קצת. לוודא שאני לא מסובב יותר מדי חזק. הנה בעצם. כאן אני מרים. עליו. אני התלבשתי על הבורג עם בורג 10 ואני מתחיל סיבובים בעדינות כמה שאני יכול למתוח. אני מזכיר שעכשיו אנדברקס למטה, אני מבצע מתיחה עם כיוון השעון. רק פה דגש חשוב, היה לי פה הבטחה מעל זה, וזה האום שצריך לסובב. זאת אומרת, הוצאתי את האום הזה וזה האום בעצם שצריך לסובב. כדי לסובב אותו השתמשתי גם במפתח T10 כזה עמוק וגם כזה 10 כדי לתפוס אותו. סיכום קצר מה שהיה לנו, הרכב, האנדברקס שלו היה צריך מתיחה, בירידה האנדברקס לא היה תופס מי יודע מה. מה שעשינו בעצם, ברכב הזה, טויוטה קורולה 2011, יש רכבים שהמנגנון בטוף מאחורה, פה זה לא המקרה, פה המנגנון בעצם הוא יושב פה, יש פה בורג כיוונון. הורדנו את האנדברקס לאמצע, פתחנו, כמובן שהרכב במישור ומאובטח, שלא יזוז, עבודה עם לחיצה לבלם, אנחנו לא רוצים כאן משהו לא בטיחותי חס ושלום. פתיחה של הידית הזאתי, מהידית הזאתי, משיכה של זה, מכניסים פה, הכנסתי פה לום קטן, פתחתי, מתחתי, הגעתי פה לבורג, יש פה בורג בעצם, תכף נראה אותו, כאן, האום הזה, לא רואה אותו כל כך טוב, הנה באום הזה, פה, זה המתיחה, יש עליו בורג אום הבטחה, מוציאים אותו ואז עובדים עם האום שמתחת, נותנים מתיחה. מה שאני רוצה לקבל זה בידית משיכה של 7 קליקים, פה היה לי משהו כמו 9 קליקים, אפילו 10 קליקים, כרגע מה שעשיתי מתחתי, עכשיו יש לי 7 קליקים בדיוק, שזה 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 אפילו היה לי פה, ניתן אולי עוד טיפה מתיחה, אבל זה גם בסדר, 8 זה יותר טוב מ-10, זה בטוח. המבחן האמיתי, אנחנו נשים אותו בניוטרל, תכף נראה לכם בדיוק, נשים אותו בניוטרל, ננסה לדחוף אותו קדימה, שיזוז קלות, שהאנדברקס למטה, קודם כל נראה שלא תקענו אותו, נראה שהוא זז, אחרי זה שנריב, אולי אמור לזוז בכלל, אחרי זה נבדוק אותו גם במצב יותר קשה, בירידה ובעלייה. טוב, כרגע לפני שאני בונה את הכל סופית, מה שאני בודק, שם את הרכב על ניוטרל, מוריד את האנדברקס למטה, ואני רוצה לדחוף אותו כמובן בזהירות,
רוצה לדחוף ולראות אותו שהוא באמת זז לי, שלא תקעתי את ההנדברקס. כן, הוא זז. זה דבר אחד. אחרי זה נרצה לשים אותו, להרים קצת הנדברקס, לראות אם הוא זז. בדחיפה הוא צריך לזוז קלות. אנחנו רוצים לראות שהוא זז קלות. אני כמובן מישור, הוא זז קלות, אבל הוא נעול במקום. וכמובן שאני מרים אותו עד הסוף למעלה, נעילה מלאה. כמובן שלא יזוז. תכף נבדוק אותו בעלייה, ירידה. פה בעצם אני עובר את הבדיקה, אני נמצא על רוורס בעלייה חדה מאוד בחניון, אפילו מעל 20% שיפוע, בערך 20, שזה מאוד חזק, לפי תקן זה 20% צריך להיות. ידית למעלה, אני על רוורס, וכמובן עוזב את הברקס, והרכב לא מתדרדר כמו מקודם. עכשיו אנחנו נעשה איתו סיבוב לראות שלא גם עשינו אותו יותר מדי, וגם נבדוק אותו הפוך, שאני בכיוון שני, על דרייב. הנה, עכשיו אני בדרייב, בירידה. נרים את ההנדברקס, נרים אותו, זה אמור להיות 7 קליקים, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. מקודם זה היה 10. אני עוזב את הדוושה ואנחנו עומדים במקום. ההנדברקס חזק מאוד, עבודה טובה בסך הכל, גם בנסיעה לא מתחנו יותר מדי, זה מעולה. בהצלחה.